היום אני אציג לכם את הספר החדש שאני כתבתי, המורה המצליח, ליהנות יותר, להרוויח יותר, מדריך מעשי למורים למוזיקה. כתבתי את הספר הזה לאחר שאני מלמד יותר מ-10 שנים גיטרה. הספר מיועד גם למורים של כלים אחרים, זה לא משנה אם זה גיטרה או לא, זה לא מיועד רק למורים לגיטרה. כל מורה יכול, גם מורים ותיקים יכולים למצוא בו טיפים טובים. למעשה אני ריכזתי בספר הזה עשרות טיפים שאני מוצא שהם העלו אותי כיתה, אפשר לומר, בתור מורה. א', להרוויח יותר, וב', ליהנות יותר מהמקצוע. ואני מאוד ממליץ לכם לנסות לעיין בו. המורים שאני בינתיים עבדתי איתם והדרכתי אותם לפי הספר הזה, חוו עלייה בהכנסה ובהנאה, ולכן אני מאמין בספר הזה ואני חושב שאתם יכולים להרוויח ממנו. וזהו, תכירו. נעים להכיר.